בשנת 1979, פינק פלויד מוציאים את אלבומם The Wall. האלבום עוסק בפינק, מוזיקאי רוק שעוברת עליו סדרה של משברים, של טרגדיות, וכל אירוע כזה מוסיף עוד לבנה לחומה שפינק בונה סביבו, חומה מטאפורית שמבודדת אותו מהעולם. ובדיוק כשהוא עומד להשלים את התהליך הזה, לשים את הלבנה האחרונה, הוא שר את השיר הבא. Goodbye, cool world, I'm leaving you today. Goodbye, goodbye, goodbye. הבחירה בסולם מז'ורי עשויה להפתיע. בדרך כלל אנחנו משייכים סולם מז'ורי לשירים שמחים. במקרה הזה אני חושב שזה דווקא מדגיש את חוסר האונים של פינק, את התחושה שהוא כבר מעבר לכל תקווה, שהוא כבר משלים עם המצב וההשלמה הזאת, דווקא בא לידי ביטוי בסולם מז'ורי. השפה ההרמונית של השיר פשוטה, אפילו פשטנית, שלושה אקורדים, ראשונה, רביעית, חמישית, וזה הכל בעצם מסמל את השפה ההרמונית של כל האלבום The Wall, אלבום די פשוט מבחינת האקורדים שלו. אבל מה שהופך את השיר לאפקטיבי ומצמרר ממש זה העיבוד המוזיקלי. העיבוד די מינימליסטי, כמעט אין בו כלום, יש בו גיטרה בס, מנגנת את האוקטבה ריקה הזאת, תחושה חלולה משהו, עליה Goodbye, cool world. רוג'ר ווטרס שר, בוא נשמע. Goodbye, cruel world, I'm leaving you today. Goodbye, goodbye, goodbye. כמה דברים בשירה של רוג'ר ווטרס תורמים לתחושת הפגיעות הזאת של הדובר בשיר. קודם כל, המבטא הבריטי המודגש, משהו שלא ראינו באלבומים הראשונים של פינק פלויד כשרוג'ר ווטרס שר. דבר שני, הוא שר מאוד מאוד קרוב למיקרופון, ממש אנחנו מרגישים שהזמר נמצא מולנו, מרגישים כל הברה וכל ייצור שהוא שר ממש ליד האוזן. דבר שלישי, הוא קצת מזייף, וכמובן שהם היו יכולים לעשות עוד טייק, אבל שוב זה גורם לאיזושהי תחושת פגיעות. ואז השיר ממשיך ככה, בואו נראה איך הוא מסתיים. Goodbye all you people, there's nothing you can say. ובמילה האחרונה בשיר קורה משהו מדהים. הוא אומר, nothing you can say will make me change my mind, goodbye. וברגע שהוא אומר ביי, כל הלהקה נעלמת, כל הפלייבק משתתק, נשאר רק קולו של הזמר, וגם הקול הזה מאבד את אפקט ההד שהיה עליו, אפקט הריברב, וזה גורם לתחושה שהוא נותר לבדו לחלוטין. פינק שם את הלבנה האחרונה ומוקף בחומה. To make me change my mind, goodbye.